אתם זוכרים שמנדלבליט בא לבית משפט עליון ואמר לו שיש לו מסה קריטית של ראיות שמיכאל בן ארי הוא גזען? אתם זוכרים את זה? והם פסלו אותי, מסה קריטית. אני אומר לכם, מסה קריטית של שקרים, של גזבים, של ילקוט של גזבים ושקרים. אבל אחרי שנה וחצי, באו התנועה הרפורמית, אמרו, למה אתה לא מגיש נגדו כתב אישום? ואז כבר שלוש פעמים, הנבל הזה מזמן אותי לחקירה. פעמיים זימנו אותי לחקירה. אמרתי, אין בעיה, מיד זימנתי את עצמי. ישבתי שעות, שעות, כדי שהם יעשו לי טקס הקראת ציוצים מהטוויטר. אני יודע לקרוא בעצמי. יש לכם מה להגיד, אמרתי, תגישו כתב אישום. התחננתי, תגישו נגדי כתב אישום. פעמיים הזמין אותי לחקירה, פעמיים. והנה היום, פעם שלישית, שני שוטרים דופקים אצלי בדלת, מזמנים אותי פעם שלישית לקראת ציוצים. אז זהו, אני עם ההטרדות האלה סיימתי. אני לא מגיע למשטרה, אדון שוטר, אדון מנדלבליט יכול לשלוח לי משטרה באמצע הלילה לעצור אותי. אתם רוצים להגיש נגדי כתב אישום? תגישו כתב אישום. הפרקטיקה הזאת של מחלק תשאול ללאומני, להפוך אותי לעבריין בזכות החקירות, אני גמרתי להשתתף במשחק הזה. ואני רוצה להזכיר שגם ליטמן וגם דפנה ברק ארז כתבה, זה לא ברף הפלילי, זה ברף הפסילה. אם זה לא ברף הפלילי, אז למה אתם חוקרים אותי? למה אתם מזמנים אותי? למה אתם מטרידים אותי? כדי לרצות את התנועה הרפורמית? כדי לספק את הסדיסטיות של מנדלבליט? אז אני אומר כאן עכשיו לשוטרים ששומעים אותי, למנדלבליט, אני לא בא, תביאו משטרה באמצע הלילה, תעזקו אותי, ימר שי גם יכולים לדרוס אותי, אני לא...